אחרון לפני סיכום, בבקשה, דוד. כן, תודה רבה, דקל. מה התפקיד? אני פעיל חברתי בתחום הזה ובתחומים אחרים. אני רוצה פשוט, דיברו פה על הכל, אני רוצה להתייחס לשני דברים קצרים שאני חושב שפחות דיברו עליהם. קודם כל, הנושא של המושג זליגה. מה זה זליגה? זליגה זה קיום של חומר בשוק הפרטי. הביטוי זליגה, הזליגה התחילה לפני 55 שנה שהוקמה המדינה, והיא ממשיכה, והיום יש זליגה בשיעור של... סליחה, ואני לא יודע חשבון טוב, אני מתנצל. 7 שנים גזלת. אני מתנצל, אני עשיתי אותה צעירה, כי אני כל כך אוהב אותה. חיכינו אותו כבר 7 שנים. היום הזליגה היא בשיעור של 9% מאזרחי המדינה שצורכים קנאביס. כך שהטענה הזאת של זליגה היא טענה מצחיקה. אם כבר, ואני אומר את זה בזהירות כדי שזה לא יישמע כמו התרסה, אבל אם כבר המשטרה צריכה לברך שהזליגה הזאת לא מגיעה מגורמים שמפוקחים ולא מגורמים שמכניסים רעל לתוך החומרים האלה, ואני אומר את זה בזהירות ראויה. כלומר, הזליגה תתקיים, הזליגה קיימת בשיעור של 9% מהאוכלוסייה, מעל 500,000 אנשים. הדבר השני, רק בנוגע לנושא הרפואי. בנוגע לנושא הרפואי אני התכתבתי עם מנכ"ל משרד הבריאות, כתבו לי טענה שיש בעיה בהוכחות הרפואיות. אז אני פשוט הלכתי והתחלתי לברר את הנושא הזה עם רופאים שהם מומחים, כולל אנשים שעשו על הדברים האלה עבודות דוקטורט ומחקרים. ואחרי מספר התכתבויות ושיחות אני הבנתי שני דברים. קודם כל, הבעיה העיקרית שנטענת לגבי המחקרים, לגבי פרח הקנאביס, זה שאי אפשר לעשות דאבל בליינד. מה זאת אומרת? מכיוון שהבן אדם מרגיש שהוא בהיי, אז הוא יודע שהוא קיבל את התרופה. אז הוא לא יכול, אז אתה לא יכול באמת לבחון ולתת פלסיבו למישהו אחר. עכשיו, איך פתרו את זה ברוב רובו של העולם? מכיוון שזה באמת, כמו שנאמר, זה לא תרופה, זה פרח, זה צמח טבעי. אז רגע, תראו, אתם תקשיבו עד הסוף, תאמינו לי שאני יודע מה אני אומר. ולכן הדאבל בליינד הוא בכלל לא רלוונטי, אתה לא אמור לבחון את זה כתרופה, אתה אמור לבחון את זה כתחליף טבעי. לצורך העניין, ההשוואה, וזה שוב פעם, אני אומר את זה בזהירות הראויה, אבל ההשוואה הנכונה זה פרחי בח, כל מיני טיפולים אלטרנטיביים, או שום. עכשיו, מה שאומר, כן, שום זה לא נכלל בפקודת הסמים המסוכנים. תוספי מזון הם מפוקחים, כמו אוכל של תינוקות. עכשיו, וכן, אז לסיכום, מה שאמרתי כאן זה עמדה רפואית של רופא מאוד בכיר, שאני פשוט לא יכול לחשוף את שמו, אבל הוא מאוד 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 בכיר, ומתעסק בארץ עם אישור מאוד מאוד משמעותי של משרד הבריאות. אוקיי, תודה רבה. עכשיו, לא, אני פשוט... סליחה? להוציא אופיום זה גם בפרח. לא. שידע לך יותר, זה מה שאתה אומר. קודם כל, עכשיו אני רק רוצה לסיים. הבדיקה היא, כי לא סיימתי, הבדיקה היא בדיקה של תופעות הלוואי, וזה כתשובה אליך. ברגע שאתה בוחן, ואתה מגלה שתופעות הלוואי הן מאוד קטנות, אז אתה אומר שאתה מעדיף לנסות לבחר את השימוש בחומר הטבעי על מנת לצמצם שימוש בתרופות אחרות שהתופעות הלוואי שלהם הרבה יותר חמורות. ומכאן מגיע הסיכום. פשוט מאוד אני אומר, אני חושב אני רוצה פשוט להודות לך, כי אתה פשוט עושה עבודת קודש, בזמן שיש ועדה בכנסת שהיא אחראית על הנושא הזה, שהיא מתבטלת בצורה חסרת אחריות. אוקיי, תודה.